ואתה קיבלת את זה בחינם, אין דברים כאלה. הנה, נעשה הפסקה. חלופה. אמא, הגענו? רגע, עוד לא, אנחנו לוקחים אתכם לשירותים הכי שווים בספארי, חברים, זה שירותי הגורילות. פה זה שירותי פינת חי, זה נחמד גם, אבל זה לא כמו שירותי גורילות. נראה גורילות? וואו, קופסיק מנקיז? מה אנחנו קוראים לפילים? לבל ולפטיט. מה? מה שראיתי עוד? ולזכר מותק. כמו בטורפים מלידה, דווקא לזכר מותק. לבל ולפטיט. היפה והקטנה. היינו יכולים אותו והגלון לבשר הזה, אולי נוכל אותו. אולי הגענו לגורילות. היום של האריות. אתה תראי לך מה אנחנו חופים ואנחנו מתחתים. כבר. חברים, עוד מעט בצד שמאל חצר הפינגווינים שלנו. כל מי שדואג להם, אני מגלה לכם, הם פינגווין אפריקני, לא צריכים שלג, לא צריכים קרח, אבל שמחים מאוד. למה עם צד שמאל? פינגווינים! פינגווין! והמאוורר